שלום לכולם, שמי אביחי אבואב, אני מדריך בינלאומי למודעות עצמית דרך מסע הנשמה וחוויית המקור. חייתי 30 שנה בישראל, 20 שנה בספרד ו5 שנים כרגע בברזיל, ובעצם הסך הכל זה 55, שזה נמצא בהדהוד מלא עם פרויקט 555, כאשר הפרויקט חיים שלי היה לגלות מי אני באמת, לחשוף את המסע הזה של הנשמה שלי, ולהשתחרר מסבל, להתחבר למקור, להתחבר להוויה. הדרך הזו הייתה דרך מרתקת, דרך שבעצם אפשר היה לקרוא לה חיפוש של הערה או התעוררות, וזה הביא אותי לגלות את מסע הנשמה שלי. מה שקרה זה שפשוט הלכתי אחורנית, בכל הגלגולים, הייתי במקומות שבהם חייתי, נזכרתי במי שהייתי, בספרים שכתבתי, וגם בחיים האלה כתבתי 2 ספרים שהם ספרים על התעוררות התודעה האנושית. ואחד הדברים המשמעותיים ביותר שהבנתי זה שבעצם כדי לחוות את המקור של החיים, שזה דבר שהוא פשוט ישיר וקל וקורא לכולנו בצורה מודעת, אנחנו לא יכולים לדלג על מסע הנשמה. מסע הנשמה זה משהו שנמצא בתת המודע שלנו, הוא בעצם אוצר בלום של כישרונות, יכולות, זיכרונות, גם התניות, גם דפוסים, גם קישור לשפה, למקום, לדרך, ואוצר הנשמה הזה נחשף בעיניי בצורה ישירה, לאט לאט עם כל הדרך שעשיתי. אז בהתחלת הדרך עשיתי המון ריטריטים על איך לחוות את המקור דרך מדיטציה, וכשפגשתי אנשים שתקועים בדיוק בקטע הזה, שהם יודעים להתחבר במצבים שקטים של שלווה, והוויה ואהבה למקור, אבל ביום יום כל הדפוסים וכל הבעיות צפים החוצה, וזה מפני שבדיסק הקשיח של תת המודע שלנו לא שחררנו את כל התוכניות של הסבל, של הכאב. אז יצרתי את השיטה שמבוססת גם על מדע וגם על תודעה, וגם על חקירה של הרבה מסורות רוחניות, בעיקר מהקבלה והיוגה וכו', ופשוט מדברת על 3 דברים, איפה המיקוד שלי בראש, מה הכוונה שלי בלב ואיך הגוף שלי נושם, ובעצם היא מאפשרת לנו לגלות את מסע הנשמה שלנו, גם להתחבר למקור, גם להיזכר בחיים קודמים, גם לשחרר התניות ודפוסים, גם להתחבר לעולם הנשמות, לתקשר עם נשמות של קרובים, לקבל הדרכה. היא כוללת גם בעצם חניכה לחוויית מוות מודע, שבה אנחנו מתמסרים למוות הפיזי שלנו, אבל בעצם מגלים מי אנחנו באמת. ובשיטה הזאת, שאותה אני כבר מלמד 21 מחזורים בספרד, בברזיל ובישראל, אנשים מקבלים את הכלים האלה ומתחברים למי שהם באמת, לחוויה האמיתית של הזהות שלנו, נקרא לזה למקור. הדרך הזאת היא בעצם פתחה להרבה אנשים את החוויה הזו שאנחנו משתחררים מההישרדות, מהפחד של המוות, מממשים את השיעור הנוכחי בחיים שלנו, את העבודה שלשמה באנו לעשות, כי באנו לכאן עם תוכנית קיומית. ולשם כך גם כתבתי 2 ספרים, עדיין לא תורגמו בעברית, מספרדית ופורטוגזית, ובעצם אני מדבר לא רק על הנשמה של בני אדם, אלא גם על הנשמה הקולקטיבית של עם שלם, מה התוכנית הקיומית שלו, לאן הוא אמור להגיע, וזה בדיוק מה שקורה בימים אלה, שיש לנו מצב לא פשוט בישראל ועם שכנינו, אבל זו גם הזדמנות גדולה להתעוררות, התעוררות בתודעה האנושית. זה בדיוק מה שעוסקים בנושא הזה הספרים שלי, איך להתעורר לחוויה של המקור בתוכנו, איך להיכנס לתוך הדיסק הקשיח הזה, לשחרר את ההתניות ולעשות את באמת מה שבאנו לעשות. אז יש לי גם ערוץ ביוטיוב עם 190 סרטים, ב4 שפות, עברית, ספרדית, פורטוגזית, אנגלית, ושם אתם רואים אנשים שנזכרים בחיים קודמים, שמתקשרים את מה שקורה להם מהצד השני, את המדריכים שלהם, משחררים מחלות שהן נראות כאילו בלתי אפשריות, כמו טרשת נפוצה, או סרטן במצב מתקדם, כי בעצם הכל בתודעה, ואם אנחנו עושים את העבודה שלנו בתודעה פנימה, ומתחברים למקור יש את היכולת הזאת האינטליגנטית, לארגן את המציאות מבפנים, להביא לנו רפואה, להביא לנו שפע, להביא לנו יצירה, להביא לנו חוויה של באמת מודעות מלאה למי שאנחנו בעומק. אז אני רוצה להזמין אתכם
למסע הזה להתעוררות למסע הנשמה שלנו האינדיבידואלי, למסע הנשמה הקולקטיבי, כך שכל אחד מאיתנו יהיה בחיים האלה בהגשמה עצמית מלאה, ויביא את המיטב שבו, את כל מה שהוא יכול לאנושות. האנושות זקוקה לזה, כולנו זקוקים להתעוררות, כולנו זקוקים לרווחה, למקום של שלווה, לאהבה, למקום של חיבור עמוק, ולכן הגענו לכאן, כל הנשמות האלה על פני האדמה, ואני מאמין שזה אפשרי, ואם כל אחד מאיתנו יעשה את מה שהוא יודע ויכול, מהזווית שלו ומהדרך שלו, אז אנחנו כולנו נזכה לכך. וזה מה שקורה, וזה מה שיקרה. אז ברכה לכולם, ותודה רבה על ההקשבה. להתראות.